כמה פעמים רציתם לקרוא ידיעה תקשורתית באתר חדשות, ואז הסתבר לכם שמדובר בפרסומת או בקמפיין? לחיצה על ידיעה מרכזית בעמוד הבית של ויינט, שכותרתה "אומרים תודה למורים", מובילה לדף "המורה של המדינה", קמפיין לבחירת המורים המצטיינים של ישראל. הציבור, כך על פי הקמפיין, מוזמן להעניק אהבה והערכה למורים על ידי המלצה עליהם, וועדה ציבורית תבחר את ששת המורים המצטיינים של ישראל 2014. אז מי הם 14 חברי הוועדה הציבורית שיפשפשו בעשייתם של מורי ישראל ויבחרו את המצטיינים שבהם? בראש הרשימה, הרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי. אחריו נמצא למצוא גם את סגן הרמטכ"ל לשעבר, האלוף עוזי דיין, את מנהל לשכת ראש הממשלה לשעבר, מרצה מיוזמי חידוש מסורת הפיוט בישראל, את מנהל האגף לתרבות תורנית במשרד החינוך לשעבר, את ראש המכון לאסטרטגיה ציונית, את מנכ"ל מפעל הפיס, את סמנכ"ל בנק מסד ואחרים. בוועדה רק שתי נשים, ואילו היתר 12 במספר הם גברים. נשאלת השאלה, איך זה שידיעות אחרונות וויינט, שאמורים להיות בתור היותם גופי תקשורת, ביקורתיים כלפי החברה ומוסדותיה, מציבים ועדה שראש הממשלה והשר פירון היו מברכים עליה? אגב, הפרס למורים המצטיינים, סיור בקהילות היהודיות בתפוצות. ועדיין עם התקשורת, וליתר דיוק עם חוסר עניין תקשורתי. תמר אלי, חייל בן 20, תושב הכפר רמה, נעדר החל מיום רביעי שעבר. ביום שבת שוחחנו עם האב. בעל זאת הוא לקח אותו, ומאז נעלמו הגבותיו. עד הבוקר אני ככה להתקשר, אבל בסביבות 12-1 ככה הטלפון שלי נשגר לגמרי. אני התחלתי להתקשר לחברים שלי, לשאול מה, נו, אף אחד לא ידע עליו כלום. עד עכשיו אין שום מענה ממנו. את האמת, אף אחד לא מתעניין בצבא, עכשיו ברגע שהוא נעדר, אף אחד לא התקשר אליי מהצבא. מפתיע שחייל צה"ל נעדר כבר כמעט שבוע והתקשורת הישראלית לא מדווחת ומתחקרת. ברור שהגורמים העוסקים באיתור החייל הדרוזי היו פועלים נמרצות לו הנושא היה בכותרות.